שלום לכולם, סרט לא ערוך עד הסוף, סרט לא מתוסרט עד הסוף, זה סרט שאנחנו מציעים אותו מהר, כי קרה פה משהו לפני שבוע. אתם זוכרים את הבחירות ללשכת עורכי הדין? אתם זוכרים את התורים המטורפים בכל הארץ? אתם זוכרים את הארגזים שבסוף ניסו לצאת? איך ניסו לזייף לנו שם בחירות? אתם יודעים למה כל זה קרה? כל זה קרה כי אנשים של אפי נווה שלטו במנגנון של הבחירות, ואנחנו למדנו מזה. התפקיד הכי חשוב בבחירות המוניציפליות הוא מזכיר ועדת הקלפי. מזכיר ועדת הקלפי אמון על ניהולה התקין של עבודת ועדת הקלפי ביום הבחירות, החל מפתיחת הקלפי, תהליך ההצבעה, ניהול פרוטוקולי הוועדה, סגירת הקלפי והעברת תוצאות ההצבעה וחומרי ההצבעה למנהל הבחירות. לא רק שהוא תפקיד סופר חשוב, הוא אפילו לא תפקיד התנדבותי. עבור יום של מיון והכשרה ועוד יום בוועדת הקלפי, יש שכר של 2,800 שקל. זאת אומרת ששווה לכל אחד ואחד מאיתנו גם לשמור על טוהר הבחירות וגם להרוויח כסף. עכשיו תקשיבו, זה לא נתפס. מה עושה פה משרד הפנים של ש"ס? הרישום לתפקיד הזה היה אמור להיות עד ה-24 לאוגוסט. אנחנו תכננו לעשות שם קמפיין. פתאום, ביום חמישי האחרון, יד אלומה הקדימה את הדדליין ליום שלישי הקרוב. ב-4 אחרי הצהריים יש עוד פחות מ-48 שעות להירשם לתפקיד הקריטי הזה. הבחירות המוניציפליות הן ב-31 לאוקטובר, עוד פחות מ-3 חודשים. ואחרי שהבנו איך הם עובדים, התפקיד שלנו להיות בכל קלפי, בכל מקום בארץ, ולא לתת לאף קומבינה מושחתת לנצח בחירות שאנחנו הולכים להביא בהם מהפך. המחנה הליברלי התעורר. יש לנו פחות מ-48 שעות לעשות את שני הדברים הבאים. הדבר הראשון, אנחנו שמים את הלינק למטה, תירשמו, שימו את עצמכם כמועמדים למזכיר ועדת הקלפי. והדבר השני, תעיפו את הסרט הזה, לקחת את הסרט המשעמם הזה ולהפיץ אותו בכל קבוצה שאתם רק יכולים כדי לעודד עוד אנשים להירשם.